שלום לכולם, ברוכים הבאים למרכז המבקרים של בנק ישראל בתל אביב. שלום לעיתונאים שהגיעו למסיבת העיתונאים, לאנשי הפיקוח, למי שצופה בנו בבית. הזדמנות טובה להזמין אתכם לבקר כאן במרכז המבקרים של בנק ישראל בתל אביב. אנחנו התכנסנו היום סביב פרסום דוח הפיקוח לשנת 2023. הסדר יהיה כדלהלן. אנחנו נפתח את מסיבת העיתונאים עוד מספר שניות עם סקירה של מצב הבנקאות והתפתחויות הרלוונטיות של המפקח על הבנקים דניאל חכיאשווילי. לאחר מכן אנחנו נפתח את מסיבת העיתונאים כהרגלנו לשאלות של העיתונאים שהגיעו. בבקשה, בבקשה המפקח. תודה אורי, צהריים טובים לכולם. אני שמח לפתוח את הסקירה, את ה... כנס או את מסיבת העיתונאים לסקירה השנתית של הפיקוח על הבנקים. הסקירה זה בעצם ניתוח ראשון במעלה של המערכת הבנקאית בישראל ושל פעילות הפיקוח על הבנקים. זה דוח שאנחנו עושים כל שנה, הגוף היחיד שמפיק דוח מקצועי בהקשר הזה. ומה שאני אתן היום זה בעצם אני אראה מתוך הסקירה איך הסקירה ודברים שעשינו משתלב בעצם באג'נדה הפיקוחית שלנו. אז כשמסתכלים ומביאים ניתוח של המערכת הפיננסית, בעצם צריך לצאת מסביבת הפעילות. ובסביבת הפעילות היו לנו שינויים מקרו-כלכליים, היה לנו מלחמת חרבות ברזל כמובן, סביבת הסיכונים מושפעה משני הדברים האלו, ובסוף יש לנו גם את העדפות הציבור שגם הן מושפעות מהדברים האלו. אז אני אכנס לסביבת הפעילות, מסביבת הפעילות אני אראה איך זה משפיע בעצם על פעילות הפיקוח על הבנקים ועל הניתוח הפיננסי. אז בסביבה המקרו-כלכלית אנחנו מכירים, המשתנה המרכזי זה בעצם הריבית במשק שעלתה. אנחנו רואים פה את העלייה של הריבית, התחילה בעצם באפריל 22, נמשכה במשך שנה ובקצב יחסית גבוה, היא כמובן באה לתת מענה לאינפלציה הגבוהה שראינו. מעבר לזה, אחרי האירוע הזה שהוא אירוע שהיה אופייני גם לישראל אבל גם בכל העולם, כל העולם הושפע מעליית הריבית והאינפלציה, בישראל גם הייתה לנו את מלחמת חרבות ברזל, ומה שאנחנו רואים פה בגרפים האלה זה בעצם את שיעור הצמיחה שהוא נפגע בעקבות המלחמה, ואחרי זה כן היה שיפור מסוים. אנחנו רואים את אותו שיפור גם בפעילות של כרטיסי האשראי, רואים את הירידה החדה ואחרי זה את ההתייצבות וחזרה לאיזה שגרה מסוימת. גם בתחום הבנייה כשאנחנו מסתכלים, אז יש פה גרף שמציג את אתרי הבנייה הפעילים, אז אנחנו רואים שגם כן בתחילת המלחמה הייתה ירידה די דרסטית באתרי הבנייה הפעילים, אחרי זה התייצב. זה גם כן ענף הנדלן והבנייה זה משהו שאנחנו עוקבים אחריו. ובסוף בצד הפיננסי אנחנו רואים מה קרה ל-CDS'ים של מדינת ישראל, גם הם בעקבות המלחמה הסיכון הפיננסי עלה ואנחנו רואים אותו שהוא נשאר גבוה גם היום. חיברתי אולי למקרו גם את התשואה להון של המערכת הבנקאית, כי זה משהו שברובו הושפע אולי מההשפעות מקרו. התשואה להון של הבנקים, חלק גדול ממנה זה גם בא מהאינפלציה, חלק בא גם מעליית הריבית. אנחנו רואים את הרווחיות הגבוהה אפשר להגיד אפילו בשלוש שנים האחרונות. אנחנו רואים איזו התמתנות מסוימת, היא ממשיכה להתמתן. אנחנו רואים גם כן כשאנחנו מסתכלים על פערי הריביות והמרווח הפיננסי, אנחנו רואים גם שם שממשיכה להיות ירידה. זה משהו שאנחנו מנתחים אותו ועוקבים אחריו בפיקוח על הבנקים, ורוצים לראות האם יש לו לדבר הזה, האם יש השלכות לצעדים שאנחנו רוצים לעשות, ואני אדבר על זה בהמשך. מלחמת חרבות ברזל כמובן השפיעה מאוד על המערכת הפיננסית. עם תחילת המלחמה בעצם פעלנו תחת שלוש מטרות בשביל לתת מענה מיידי גם להשלכות של המלחמה. אז קודם כל הבטחנו את הרציפות התפקודית של הבנקים. פעלנו בשביל שהבנקים יוכלו להמשיך ולתת שירותים, אם זה בסניפים ניידים או בכל דרך אחרת. פנינו לבנקים ואמרנו להם לפעול ברגישות וגמישות בכל מה שקשור לשירות לקוחות. הצעד המרכזי אולי שעשינו בהקשר הזה זה היה
המתווה הוולונטרי שכל הבנקים בעצם הצטרפו אליו, והוא כלל גם דחיות של הלוואות וגם הקלה בעמלות לחלק גדול מאלו שהיו מעורבים בנפגעי המלחמה וחיילי מילואים. ובצד השלישי כמובן הסתכלנו על כל מה שקשור לעולם של ניהול סיכונים. התחלנו עם סיכוני סייבר, אבל אחרי זה זה גם כן כמובן המשיך לעולמות הפיננסיים, לסיכונים הפיננסיים. אז אם אני כבר מסתכל על דיברתי קצת על הסיכונים, אז זה סקר שאנחנו עושים אותו כל שנה בקרב נושאי משרה במערכת הבנקאית, ובעצם הוא מציג מה הסיכונים המרכזיים שהם רואים. אז מה שמעניין פה בגרף הזה זה סקר שעשינו בתחילת 2024, אז אנחנו רואים קודם כל שסיכון הסייבר ממשיך להיות הסיכון המשמעותי גם היום, יכול להיות גם בעקבות המלחמה, אבל יש פה עוד משהו מעניין, מעבר לסיכון הגיאופוליטי שהוא די ברור שהוא עלה, יש פה עוד משהו מעניין וזה הסיכונים הפיננסיים. אנחנו רואים שגם נושאי המשרה במערכת הבנקאות הם סיכוני האשראי, גם העסקי וגם הצרכני, הם עלו ביחס לשנים הקודמות. זה משהו שהוא, שמציב עוד פעם את הסיכונים הפיננסיים יותר במוקד הבמה. אנחנו רואים שגם סיכוני השוק עלו, הם עדיין ברמה נמוכה יחסית לסיכונים האחרים, אבל גם הם עלו. אז הסיכונים הפיננסיים הם חוזרים להיות במוקד. ואולי בשביל לסגור את סביבת הפעילות, וזה גם מתחבר אולי גם לסיכוני הסייבר, עליהם הזכרנו קודם, זה מה בעצם העדפות הציבור. אז מה שאנחנו רואים פה, אנחנו רואים פה את הבנקאות הדיגיטלית, ואנחנו רואים בעצם שהציבור מעדיף את הבנקאות הדיגיטלית. 90% מהפעילות הקמעונאית של הציבור מבוצעת באמצעים ישירים, ורק 10% בסניפים. אנחנו מסתכלים ב-2018, המספרים היו 60% באופן ישיר ו-40% בסניפים. זה שינוי משמעותי, הציבור עובר לדיגיטל. דרך אגב, אנחנו עושים סקרים גם בשביל להבין מה הציבור חושב על רמת השירות, וכשאנחנו מסתכלים על רמת השירות בדיגיטל, התוצאות הן גבוהות. הציבור מאוד מרוצה מרמת השירותים שהבנקים נותנים בדיגיטל. אבל איפה הציבור לא מרוצה, וזה גם כן בסקרים שאנחנו עושים, זה סקר שהוא היה קצת לפני המלחמה, אבל מה שאנחנו רואים פה באמת, ואנחנו שואלים את הציבור איפה יש חוסר הוגנות בבנקים, אז הדברים המרכזיים שמטרידים את הציבור זה כמובן הנושא של העמלות, רמת השירותים, ואנחנו רואים פה את העלייה של הריבית על הפקדונות. זה נושא שמטריד את הציבור, שהוא גם זוכה לתעודה גם בתקשורת כמובן, וגם בכנסת, אז זה כן, גם את הציבור זה מטריד. אז זאת סביבת הפעילות, ובסביבת הפעילות הזאת אנחנו מנסים לקדם בעצם את החזון ואת היעדים הפיקוחיים שלנו. החזון שלנו, אנחנו באנו, הפיקוח על הבנקים, זה קודם כל קידום טובת הציבור. זה מה שאנחנו עושים, זה מה שאנחנו חושבים, כל אחד מעובדי הפיקוח שהוא בא וכל יום לעבודה, זאת המטרה שלו, לקדם את טובת הציבור. באמצעות פיקוח מקצועי, מוביל ושקוף. ותחת החזון הזה בעצם יש לנו שלושה יעדים מרכזיים. היעד הראשון זה כמובן היציבות, לשמור על היציבות של המערכת הבנקאית. שמירה על היציבות זה אומר בעצם שהפקדונות של כולנו שאנחנו שמים בבנקים הם יהיו בטוחים. זה אומר שהמערכת יכולה לתת שירותים בשגרה וגם בחירום, וזה אומר בסוף שהמערכת הבנקאית היא מבצעת את התפקיד שלה ברמה המשקית, שזה בעצם הקצאת ההון במשק וסיוע בניהול המדיניות המוניטרית. בעולם של ההוגנות, זה עוד יעד שאנחנו מציבים לנו. בעצם אנחנו מדברים על נגישות של הציבור לאמצעים, לשירותים הבנקאיים. זה אומר מגוון של שירותים, וזה אומר גם כן רמת שירות טובה. בעולם של תחרות, זה יעד שהוא לא קבוע לנו בחקיקה, אבל אנחנו כן שמים עליו דגש, אנחנו כן רואים בו חשיבות, ומבחינתי הוא מתחבר לשני היעדים הקודמים. קודם כל, בסופו של דבר, מה באה התחרות להביא? היא באה להביא לתמחור נכון יותר של המוצרים הבנקאיים, היא באה להביא גם כן למגוון של מוצרים ושירותים, והיא באה להביא גם כן בסופו של דבר להתייעלות וחדשנות של המערכת. זה כמובן תומך ביעד של ההוגנות, וביחד עם התחרות וההוגנות, אז כמובן יש לנו
ככל שהציבור מאמין יותר במערכת, אז תהיה לנו גם, גם יציבות. אז כשאנחנו מדברים על יציבות, ובמיוחד בתקופה האחרונה, בשנה האחרונה, כשאנחנו מסתכלים גם על אירועי המלחמה, אז בעצם איך אנחנו מבטיחים את היציבות של המערכת הבנקאית? אז קודם כל אנחנו רוצים לדאוג שלמערכת הבנקאית יש מספיק קריות להתמודד עם הסיכונים השונים שיש במשק, והסיכונים אנחנו יודעים גם בעקבות המלחמה עלו, וכשאנחנו מדברים על קריות הון, אז כמובן אנחנו מסתכלים על יחסי הון, ואנחנו רואים שיחסי הון עלו בתקופה האחרונה, עלו גם בהמשך להנחיות שלנו, גם בהמשך לאמירות שלנו לבנקים, לבדוק את תכנוני ההון, לבדוק את מדיניות חלוקת הדיבידנד. אנחנו רואים פה את העלייה, כל הבנקים עלו ביחסי ההון שלהם. עוד קרית שאנחנו מסתכלים עליה זה הקרית של הנזילות. גם פה אנחנו רוצים לוודא שלבנקים יש את יחסי הנזילות המספיקים, במיוחד בתקופות של סיכון עולה. ומה שאנחנו רואים פה באמת שהבנקים הגדילו את קריות הנזילות שלהם. עוד פעם, בעקבות המלחמה, בעקבות הגידול באי ודאות, אנחנו רואים הגדלה של קריות הנזילות. וקרית נוספת שאנחנו מסתכלים עליה זה היתרת ההפרשה להפסדי אשראי. זה בעצם כמה כסף הבנקים שמים בצד ביחס לתיק האשראי שלהם. וגם פה אנחנו רואים שהייתה עלייה בתקופה האחרונה. אנחנו רואים הקו הכחול זה הבינוי והנדלן, אנחנו רואים שהוא עלה אפילו יותר מסך האשראי המסחרי או מסך כל האשראי לציבור. אז זה כן שם אולי סימן איפה הסיכונים או הערכות לסיכונים הם קצת יותר גבוהות. אם אנחנו מסתכלים קצת, פותחים סוגריים קצת יותר על תיק האשראי, אז פה יש את ההתפתחות של תיק האשראי, ומה שאנחנו רואים פה, אנחנו רואים בעצם שענף הנדלן הוא היה הענף שבעצם הוביל את הצמיחה של תיק האשראי בשנים האחרונות. עוד דברים אולי מעניינים שרואים פה זה כשהצרכני קצת ירד והדיור גם צמח בקצב נמוך יותר ב-2023. עוד תמונה שמצפיעה על הסיכון זה בעצם החובות בפיגור, מה שנקרא ה-NPL'ים, וגם פה אנחנו רואים סך הכל עלייה בפיגורים, וחלק גדול ממנה זה גם כן בענף הבינוי והנדלן. כדי לסגור את הנושא הזה של היציבות, אי אפשר בלי לדבר על מה שקרה לפני שנה בארצות הברית, ובעצם ריצה אל הבנק של הציבור בבנקים בארצות הברית, עד כדי כך שנשיא ארצות הברית בעצמו, ביידן, היה צריך לצאת ולעמוד מול התקשורת ולהגיד, אנחנו נעמוד מאחורי הבנקים שלנו, אנחנו נפצה את כל הלקוחות, מעבר למה שהיה ביטוח פקדונות בעצם נתן שם. האירוע הזה שקרה בארצות הברית, בעצם הוא הכניס את כל המערכת הגלובלית לדיונים, האם כל הנושא הזה של סיכון נזילות במערכת הבנקאית, זה נושא שצריך להסתכל עליו קצת אחרת בעולם של רשתות חברתיות, עולם דיגיטלי שאפשר בלחיצת כפתור להוציא את הכסף. מה שאנחנו רואים פה בתמונה הזאת זה מתוך דוח של הביס, ומה שהיה שונה באירוע הזה של לפני שנה מהאירועים הקודמים שהיו ריצות אל הבנק, זה המהירות שהדברים קרו. אם ניקח לדוגמה את סיליקון וואלי בנק, ביום הראשון נמשכו 30% מהכספים, וביום השני כבר היה ביקוש למשוך את ה-60% הנותרים. הבנק נעלם בפחות מיום, לא היו דברים כאלה בהיסטוריה. זה מחייב את כולם לחשוב איך מקצים בצורה אחרת את סיכון הנזילות הזאת, בין כל השחקנים הרלוונטיים, בנקים, מוסדיים, ציבור. זה שאלות שגם אנחנו מתחבטים בהן. בעולם של ההוגנות, אז באמת יש פה שאלה, מה זה הוגנות ואיך אנחנו מקדמים? אנחנו כן עובדים מול המערכת הבנקאית כדי להביא לשיפור ברמת ההוגנות. אנחנו מוציאים את ההוראות, מי שמכיר, יש לנו הוראה אחת שנכנסת לתוקף ממש בחודש הקרוב, 501, שמדברת על רמת השירות, אבל אנחנו כן מסתכלים איך להביא לשיפור ממשיך בהוגנות של המערכת הבנקאית. וזה משהו שקורה לא רק אצלנו, גם בעולם מדברים על זה. לדוגמה, ה-OECD הוציא לא מזמן נייר שמדבר מה זה הוגנות ואיך בעצם מבטיחים שמערכת פיננסית נותנת שירותים הוגנים, והוא מדבר על זה שהמערכת הפיננסית צריכה למכור quality financial product, מוצרים פיננסיים איכותיים ללקוחות. עכשיו,
כל בנק צריך לבוא ולעשות את העבודה הזאת ולהגיד, אוקיי, מה זה, איך אני מוודא שאני באמת מוכר ללקוח שלי מוצר פיננסי איכותי? זה משהו שאנחנו מסתכלים איך ליישם אותו, זה ייקח זמן, אבל אנחנו מלווים את המערכת הבנקאות גם בהקשר הזה. דוגמה לצעד של הוגנות זה היה כל העולם הזה של המתווה שיצאנו איתו וההתנהלות של הבנקים במהלך המלחמה האחרונה עם הדחייה של ההלוואות. זה צעד שאני מכניס אותו לעולם של הוגנות, לבוא להבין את הצרכים של הציבור ולבוא ולתת את ההטבות. אנחנו רואים פה את המספרים, סך הכל היו, הציבור מאוד השתמש בכלי הזה, בכלי של הדחיות, זה עזר לו. זה עזר, בסופו של דבר אני חושב שזה גם היה חיובי למערכת הפיננסית, גם בהיבט של ניהול סיכונים. כחלק מהשקיפות, אנחנו גם דרשנו מהבנקים להגיד כמה הדברים האלה עולים להם. זה משהו שהוא לא היה, הכנסנו את זה כדרישה לפרסם את זה כחלק מהדוחות הכספיים שלהם, ובהתחלה באמת דרשנו לדווח על העלות, מה העלות של הפוטנציאלית של הצעדים האלו, ובסופו של דבר לדווח כל רבעון כמה בפועל נוצל מהעלות הזאת. אנחנו רואים זה כמעט מגיע לסכום של מיליארד שקל שנוצל, בערך 50% מהעלות שהם דיווחו עליה. יש כאלה יגידו זה נמוך, יש כאלה יגידו זה גבוה, אין עוד מערכת שבאמת תרמה במוצג הזה, בהיבט הזה, אבל זה משהו שאחד, בעולם של ההוגנות אנחנו כן רואים בו ערך, וכן מנסים לראות איך המערכת יכולה לקחת גם את הצעד הזה קדימה. כשאנחנו מסתכלים על הוגנות, אז באמת יש שאלה, הכסף ששוכב בעוש, זה גם כן שאלה שהיא נכונה גם בהיבטים של הוגנות וגם בהיבטים של תחרות אולי, אבל גם בהיבטים של הוגנות יש הרבה כסף ששוכב בעוש. אנחנו רואים שהוא בשיא שלו היה כמעט 57%, והיום הוא עומד על 33%. כן היה הסתה, אנשים עברו מהעוש לפקדונות נוסעות ריבית. במספרים זה, כמה זה? בחודש מרס 2024. מה, מספרים סך הכל של פקדונות? של כסף מזומן בעוש. כמה? 500 מיליארד, 500, 600, בין 500 ל-600 מיליארד שקל. זה הרבה כסף, זה עדיין המון כסף. 32% זה הרבה כסף של הציבור ששוכב בעוש. אנחנו ראינו שהציבור העביר, אבל המלחמה כן הביאה לאיזה עצירה מסוימת של המעבר של הכספים לעוש. הציבור העדיף אולי גם בגלל המלחמה להחזיק את זה, להחזיק יותר כסף נזיל בחשבון העוש שלו. זה משהו שאני מאמין שעם הזמן אנחנו נמשיך ולראות ירידה, זה אומנם מתייצב פה, אבל איפשהו זה ימשיך לרדת, ואנחנו כן עושים צעדים בשביל לוודא שזה גם יקרה. אני חושב שהרמה הזאת של כסף שנמצא בעוש היא רמה גבוהה. לא צריך להיות ברמה גבוהה כזאת, צריך לראות איך. אני לא יודע מה המספר הנכון, אין מספר נכון, אבל כשאתה מסתכל היסטורית אחורה, אתה רואה שבתקופות שהיו ריביות גבוהות, זה היה בערך 10-15%. אז היסטורית אלה היו המספרים, אז הרמה הזאת כנראה היא רמה גבוהה. גם כשהכסף עובר מהעוש, נתון שאנחנו כן מסתכלים עליו ועוקבים אחריו, זה מה קורה כשהוא עובר מהעוש, וכמה ריבית בעצם הלקוחות מקבלים על הפקדונות האלו. עכשיו כשאתה, בסופו של דבר, אתה רואה פה, מה שרואים פה מהתמונה זה בעצם שלקח זמן עד שהריביות, זה דוגמה לריבית לא צמודה בריבית קבועה, אבל יש לנו פילוחים אחרים גם, ויש בסקירה ניתוח יפה מאוד על מה שקרה בעולם הזה של הפקדונות, אבל מה שאנחנו רואים פה זה שלקח, קודם כל, לקח תקופה עד שהריבית התייצבה, השיעור התמסורת הזה התייצב לרמה מסוימת. אז התקופה הזאת זה גם כן משהו שהאם זה נכון שלקח כמעט חצי שנה, אולי אפילו יותר, עד שזה התייצב. ואחרי זה גם כן שאלה נוספת, זה האם הרמות האלה שזה התייצב הן רמות טובות, לא טובות. אין פה תשובה מוחלטת. כי בסופו של דבר כשאתה בא ואתה מסתכל, אתה אומר מה משפיע על הדברים האלה, אז כמובן משפיע המרווחי תשואות כפי שהן משתקפות בשוק ההון, באג"חים, משפיע הצרכים של הבנק. האם הוא צריך, האם יש עודפי נזילות במערכת, כשיש עודפי נזילות גבוהים,
אז הם פחות צריכים נזילות, ובסופו של דבר גם התחרות, התחרות גם משפיעה, וגם בהיבטים האלה צריך לעבוד. אז זה דברים שאנחנו כמובן מסתכלים ומנתחים ועוקבים אחריהם. אולי לפני שנגיע לתחרות, אז פה יש השוואה של ישראל, שיעור התמסורת בישראל לעומת העולם. אז מה שאנחנו רואים פה, זה בסך הכל, אנחנו רואים שסך הכל השיעור תמסורת פה הוא יחסית בחלק העליון, אנחנו יותר נמוכים מאנגליה ואוסטרליה, שמגיעים כמעט ל-80% תמסורת, אבל הרבה יותר גבוהים ממה שקורה בארצות הברית ומה שקורה באירופה. אז אנחנו לא במקום גרוע, אבל אנחנו בהחלט רוצים גם את זה לשפר. ומפה אני מגיע בעצם למה אנחנו עושים בעולם. סליחה על ההפרעה. כן. שיעור התמסורת קצת מטריד. אנחנו רואים פער עצום בשיעור התמסורת בין הציבור לחברות עסקיות, אצלם שיעור התמסורת נע סביב ה-90%, אצלנו זה סביב ה-56% פה שמופיע כאן. מה אתם מתכוונים לעשות כדי שאנחנו נטפס ל-90%? אז עוד שנייה. סליחה, אני פרצו. אין בעיה, אני אנהל אותה. מה שנקרא עושק העושק. כן. אז גם מכיוון שלא שומעים בבית את השאלות, גם מכיוון שאנחנו ניתן את הסדר, אנחנו נשמור אותה, אתה תקבל את הזכאות לשאול את השאלה הראשונה בשמחה. הדברים כמובן מנותחים. אני אציין למי שלא שמע את השיח, שאז הססון בדמרקר שאל על התפלגות הפקדונות והריביות בין משקי בית לעסקים. אנחנו נגיע לזה מיד, בתום המצגת. בבקשה. כן, אוקיי. אז חלק מהדברים שאנחנו כן עושים, זה נוגעים לעולם התחרותי, ואלה כן ייתנו אולי את המענה היותר ארוך טווח, הצעדים האלה שנעשה בתחום התחרות. אז גם בעולם הזה של התחרות, חשוב להבין, הגישה שלנו בפיקוח על הבנקים, זה שבסופו של דבר, כדי לעודד תחרות במערכת הפיננסית, צריך לבוא עם צעדים תשתיתיים שיחזקו את הפלטפורמה התחרותית, שיהיו גופים שיוכלו להתחרות גם במערכת הפיננסית הקיימת, ופחות לגעת בכל מיני צעדים שאולי הם נקודתיים ואולי יכולים לעזור באותה שנייה, אבל הם גם יכולים להיעלם באותה מהירות. זאת התפיסה שלנו, כן לקדם צעדים תשתיתיים. אני כן אגיד שאנחנו גם פועלים גם במישור של הטווח הקצר, ואולי אני אזכיר כמה דברים שעשינו בהקשר הזה. אז מה אנחנו עושים בעולם הזה של תחרות? קודם כל אנחנו כן משקפים את הנתונים לציבור. זה משהו שהתחיל לפני שנה, קצת פחות משנה, שבה אנחנו באים באתר בנק ישראל, אפשר להיכנס ולראות באמת מה הריבית שמשולמת בפועל על ידי כל אחד מהבנקים על הפקדונות. אותו דבר יש לנו גם תמונה בצד של האשראי. זה משהו שהציבור, שהגופים שאולי מייעצים לציבור, כן יכולים לתת לו, להשתמש בזה ולתת לציבור את התובנות המתאימות שלו. אני אגיד שאתמול פרסמנו הוראה נוספת שלא מדברת רק על הריביות שמשולמות בפועל, אלא גם על ציטוטים. הבנקים, ברגע שההוראה תיכנס לתוקף, זה יהיה בתחילת שנה הבאה, הבנקים יהיו מחויבים לתת גם ציטוטים של הריביות שהם הולכים לשלם לכל לקוח, מה הריבית, וככה הלקוחות ידעו לא רק מה היה בעבר, אלא גם מה הם הולכים לתת תוך השוואה בין כל הגופים הבנקאיים השונים. זה ממוצע משוקלל? זה ממוצעים, כן. מה זה לא ממוצע? ממוצע משוקלל, חשבון גודל פיקדונות? כן, זה לוקח בין גודל לפיקדונות. כי בין הממוצע לחציוני הפער הוא עצום. נכון, לכן אנחנו מציגים את שניהם. יש, זה כבר, אסה כבר העיר על זה שיש כאלה שמקבלים יותר, יש שם הבדלים בין הממוצעים לבין החציון, ורואים את זה, ואנחנו כן, הצעד אחד זה באמת לתת את השקיפות הזאת. עכשיו אני אגיד, אנחנו נתנו את הציטוטים, ופה מה שאני מציג זה גם ההתקדמות של עולם הבנקאות הפתוחה. וזה מתחבר, כי בעצם מה הבנקאות הפתוחה נותן? פה אנחנו רואים את, דרך אגב, את מספר ההסכמות של לקוחות שנתנו לצדדים שלישיים להיכנס לחשבון שלהם, ובעצם לתת אולי ייעוץ פיננסי, איך להתנהל, גם בעולם הזה של הפקדונות. אז תארו לכם עכשיו, אנחנו בעולם שיש לנו בנקאות פתוחה. אנחנו בעולם שיש לנו בנקאות פתוחה, שמצד אחד צד שלישי שהוא מייעץ לבנק, והוא יכול להיות, הצד השלישי יכול להיות גם הבנק שלך עצמו, שהוא מייעץ לבנק, והוא בא יכול להסתכל על הנתונים שלו בבנקים אחרים. יש עולם של ציטוטים של מה המחירים,
ואתמול יחד עם ההוראה הזאת של הציטוטים גם נתנו, פרסמנו גם תיקון להוראה שלנו על מערכת סגורה שמאפשרת בקלות, בהקלה של תהליכי הזיהוי, לפתוח חשבון פיקדון בתנאי שהפיקדון חוזר לחשבון המקורי. אז גם בעולם כזה, אז כבר יש את הנתונים. עכשיו תחברו את זה לעוד משהו שעומד להיכנס לתוקף ממש בקרוב, כל העולם הזה של איזום תשלומים, שצד ג' לא רק יכול להיכנס לחשבון שלך ולראות את המידע, אלא גם לבצע פעולה בשמך. אז הוא יכול להיכנס לחשבון, לראות כמה אתה מקבל על הריבית, יכול למצוא לך מקום שתקבל ריבית יותר גבוהה, ויכול לבצע את העברה במערכת סגורה למקום אחר שבו אתה תקבל את הריבית יותר גבוהה. אז זה העולם שאנחנו מתקדמים אליו, אנחנו עוד לא שם, אבל העולם הזה הוא בדרך והוא יקרה, והוא כן יביא לשינויים. מה אנחנו עוד עושים בעולם הזה? וזה כשדיברתי על צעד תשתיתי, אז זה צעד שאנחנו כן רוצים להוביל ולעודד בעצם כניסה של שחקנים נוספים לשוק הבנקאות שיתחרו באמת גם בעולם הזה של הפקדונות. אז אנחנו עובדים על מתווה בעצם להעניק רישיון לבנקים נוספים. יש לנו שני עקרונות במתווה הזה. דרך אגב, אנחנו עושים שיח, הגופים האלה הם כן רוצים לגייס פקדונות. אנחנו מבינים את זה שהם רוצים לגייס פקדונות. מה זה אומר שהם רוצים לגייס פקדונות? זה אומר שהם רוצים להיות בנקים. אז העיקרון שלנו אומר, מי שרוצה לגייס פקדונות ולתת מתוכו אשראי, הוא חייב להיות בנק. אין חיה כזאת שאתה תגייס פקדונות ותיתן אשראי ולא תהיה בנק. אין חיה כזאת בעולם, גם לא יהיה בישראל. וזה משהו שאנחנו, זה עיקרון אחד שאנחנו אומרים. אבל יחד עם העיקרון הזה אנחנו אומרים, כן, יש מקום לפיקוח הדרגתי, פרופורציונלי, שהוא לא ישים את כל המשקולות של הרגולציה על גופים חדשים. זה שני העקרונות שאנחנו מובילים. פרסמנו קול קורא, קיבלנו הערות למעלה מ-20 גופים, ישבנו גם עם כולם, כמעט עם כולם ישבנו, כל מי שרצה לשבת ישבנו, אנחנו ממשיכים לשבת. הדברים המרכזיים שאנחנו רואים בהערות שהתקבלו זה כל העולם של העיסוקים, מה מותר לעשות לגופים האלה. אנחנו יודעים שהבנקים הם מאוד מוגבלים ברשימת העיסוקים שלהם, אז הגופים האלה שרוצים להיכנס רוצים לוודא מה הם יוכלו לעשות אם הם יהיו בנקים. אנחנו רואים שמפריע להם החובה שיש היום על הבנקים לתת שירותים לכלל הלקוחות ולא להתמקד אולי באיזה פעילות נישתית, אז זה גם משהו שאנחנו מסתכלים עליו, כל העולם של הרגולציה המותאמת והדרגתית, ובסופו של דבר גם עולם של מבנה החזקות, למי מותר להחזיק בנק, זו שאלה במיוחד באופן ספציפי, האם לגופים מוסדיים מותר להחזיק בנקים, זה השאלות שעולות גם בכל הקורא, וזה הדברים שאנחנו בוחנים אותם. אנחנו ממשיכים את הדיונים בנושא הזה, גם מול הגורמים הממשלתיים הרלוונטיים, אנחנו יושבים עם כולם, גם עם השוק אנחנו עדיין ממשיכים לשבת. המטרה שלנו זה באמת לצאת עם דוח שייתן את ההמלצות, אחרי שבאמת נסגור את זה מול כולם, וגם כנראה יהיה צורך גם בעדכון של חקיקה ורגולציה. אז אולי שקף לסיכום. הסתכלות קצת קדימה, מה המיקודים שלנו לשנה הקרובה. אז אנחנו נמשיך באמת לחזק את החוסן הפיננסי של המערכת הבנקאית, לוודא שיש לה את הכריות המספיקות להתמודד גם עם הסיכונים וגם עם העלייה בסיכונים שאנחנו רואים עכשיו. אנחנו נמשיך לקדם בהקשר הזה את המוכנות לאירוע כשל, ראינו את הסיכוני נזילות. מלחמת חרבות ברזל כמובן היא משפיעה בהיבט הזה. טכנולוגיות, לא נגעתי בזה במצגת, אבל זה גם כן משהו שהוא במיקוד העבודה שלנו. אנחנו רואים את הכניסה של הבינה המלאכותית, כמובן את הבלוקצ'יין, אפילו מחשוב קוונטי, זה דברים שכבר מדברים עליהם, ואנחנו כמובן בוחנים את ההשפעה של זה על המערכת הפיננסית, ובסופו של דבר גם כן נמשיך ללוות את המערכת, גם שתיתן רמת שירות גבוהה ללקוחות, גם ברמה הוגנת, וגם לחזק את התחרות. אני פה סיימתי, תודה לכולכם. תודה למפקח על הדברים, אנחנו בהמשך כמובן נפרסם את המצגת המלאה באתר עם עיקרי הדברים בנוכחות העיתונאים והקהל בבית. אני אפתח את הדיון לשאלות, נתחיל עם אסי ששון ומרקר, בבקשה. למען הסדר הטוב בגלל המיקרופונים, אני אחזור בקצרה על השאלות ואז המפקח. אני אראה שלוש שאלות במכה אחת כדי שאוכל להתייחס אליהם. הראשונה זה באמת קושי כראש. אנחנו מקבלים 50% תמסורת על הפיקדון,
לא בדקתי מה קורה כשהריבית יורדת, אני מניח שהתמסורת היא בטח 90%. לעומת זאת, גופים גדולים מקבלים 90% תמסורת, מה אתם מתכוונים לעשות כדי שגם אנחנו נרגיש כמו הגדולים? שאלה שנייה, אתה ביקשת מהבנקים לשקול היטב את חלוקת הדיבידנד. ראינו את שני הבנקים פועלים בדיסקונט שפרסמו את הדוחות שלהם, חזרו לחלק דיבידנד כבעבר. אני שמח להבין אם אנחנו יכולים להיות ראויים של מצב הכלכלה שלנו טוב, למרות שהריבית עולה, סליחה, למרות שהאינפלציה עולה, הדירוג יורד, CDS עולה. אז מי פה צודק? ושאלה אחרונה, כל נושא הסנקציות, אם נוכל להתייחס לנושא הסנקציות על המתנחלים, מה אתם מתכוונים לעשות? והאם זה גם מסכן את המערכת הבנקאית הישראלית? תודה, אני אחזור בקצרה על השאלות של אסא, התייחסות לנושא הפקדונות, תמסורת, בהינתן שתוואי ריבית גם עלו לרדת והשוני בין הגופים השונים, הדיבידנדים שחילקו אתמול בנק הפועלים, 40%, בנק דיסקונט 30%, ואיך זה מתכתב עם המכתב שלך עבורם ולמצב הכלכלה בכלל. דבר שלישי, כל עולם הסנקציות וההתייחסות אליו, בבקשה. אוקיי, תודה אסא. אני אתחיל עם השאלה הראשונה, עושק העוש, מה שאתה קורא לזה. אני אגיד, בסופו של דבר, המטרה שלנו היא בטווח הארוך להביא לשיפור ברמת התחרות, וזה ישפיע, אני מניח, גם על הלקוחות הקטנים יותר. גם בהקשר הזה, גם רמת התחרות ואולי גם רמת ההוגנות. כשאנחנו מנתחים את זה, אז אנחנו כן מזהים את ההבדל הזה שאתה מצביע עליו, ובסופו של דבר הוא נובע ברובו הגדול מגודל הפיקדון. זאת אומרת, מי שיש לו פיקדונות יותר גדולים מקבל ריבית יותר טובה, זה אחד. ושתיים, הוא נובע גם כן כנראה מההכנסה של הבנק מאותו לקוח. ככל שלקוח יותר פעיל ועושה פעילויות רבות יותר מול הבנק, אז גם כשאתה בא לקבל ריבית על הפיקדון, אתה מקבל הצעה שהיא יותר תחרותית, יותר טובה מבחינת הלקוח. יש את הפער הזה, יכול להיות שהפער הזה שאתה מצביע עליו, הפער הזה כנראה הוא ישמר. עכשיו, השאלה אם הפער הזה, ברמות שאנחנו רואים אותו, הוא פער הגיוני או לא הגיוני, זה קשה לענות על השאלות האלו, אבל זה בהחלט דברים שאנחנו מסתכלים עליהם, מנסים לראות איפה אנחנו יכולים לעזור מעבר לצעדים שאנחנו מובילים, גם בהיבטים התחרותיים, גם בהיבטים ההוגנותיים. ויכול להיות שגם הצעדים האחרים שאנחנו עושים, הפרסום של הדברים, זה גם ישפיע על המצב. בשלב הזה אנחנו עוקבים אחרי זה, והצעדים, ואיך בעצם ישפיעו הצעדים האחרונים שעשינו בהקשר הזה. זה לנושא הזה, לנושא של הדיבידנדים. בסופו של דבר, כשאתה בא ו... כל בנק וגם איך שאנחנו מסתכלים על זה, כשהוא בא ומתכנן את תכנון ההון שלו והוא צריך לתכנן את זה ארוך טווח, הוא צריך לראות אחד שיש לו מספיק הון לסיכונים שהוא צופה, ושתיים, אנחנו גם מסתכלים על זה שיש לו מספיק הון לתת אשראי, שהמשק יצמח, יהיה ביקושים לאשראי, שיהיה לו מספיק כסף. וזה ההנחיות שלנו, ההנחיות שלנו לבנקים זה תוודאו שיש לכם מספיק הון כנגד הסיכונים ושיש לכם מספיק הון בשביל לצמוח. ואנחנו מקבלים את תכנוני ההון של הבנקים וזה מה שאנחנו בודקים. אנחנו בודקים שהם שמו מספיק הון. בסופו של דבר, גם בהקשר הזה וגם המכתב אומר להם, תמשיכו את המדיניות השמרנית. והמדיניות השמרנית לא אומרת בדיוק איזה אחוז לחלק או מה לחלק. אנחנו בודקים כמובן גם לפני וגם בדיעבד מה הבנקים עושים. אבל המטרה היא בעצם שיהיה להם את המספיק כסף לשני הדברים האלה. אני אגיד אולי עוד אמירה אחת, שגם אם הבנקים העלו את שיעורי הדיבידנד שלהם, הם עדיין לא עשו השלמות לדיבידנדים שהם חילקו בעבר. וזה משהו שאנחנו כן מסתכלים עליו, אנחנו רואים אם יש להם מספיק הון, ובסוף כל העולם הזה של דיבידנד זה החלטה עסקית של הבנקים, עם מעקב ופיקוח שלנו. לעניין הסנקציות, זה נושא שהוא באמת עלה לפני כמה חודשים. בסופו של דבר, המערכת הבנקאית היא חלק מהעולם הגלובלי. היא עובדת מול
גופים בינלאומיים, היא כפופה לרגולציה בינלאומית, היא עובדת מול בנקים קורספונדנטיים שגם עושים לה דיו דיליג'נס ובודקים אותה איך היא עומדת. אז לכן כשיש רשימה של סנקציות או מדינה כמו ארצות הברית מפרסמת סנקציות, אז המערכת הבנקאית לא יכולה להתעלם מהדבר הזה, והיא חייבת להכניס את הדבר הזה לתוך העולם ניהול הסיכונים שלה. עכשיו בעולם הזה של הניהול סיכונים, אז יש מצד אחד מה ההשפעות של הפרה של הסנקציות או אי עמידה בסנקציות של מדינות זרות, לעומת זה יש את העולם של איך אני בכל זאת מבטיח איזה רמת שירותים בסיסית ללקוחות שלי. ופה המערכת הבנקאית בעולם של ניהול הסיכונים היא צריכה לעשות את האיזונים הנכונים, ואנחנו כן היינו גם בקשר עם המערכת הבנקאית, גם עם גורמים אחרים בממשלה ובחול, וסך הכל נראה לי בשלב הזה המערכת הבנקאית עושה את האיזונים הנכונים. תודה, שקד גרין, כלכליסט, בבקשה. תודה רבה, גם מברך על הדיון החשוב הזה, מספר שאלות ברשותך. שאלה לגבי ההכרזה של המהלך של רשות התחרות שמקדמת הכרזה על הבנקים בקבוצת ריכוז, מה עמדתך על כך? השאלה השנייה, כבר תקופה מסוימת שאתם מנסים לקדם רפורמה בעמלות ניירות ערך, מה הסטטוס של זה? למה זה נתקע? מתי זה יקרה? והאם הרפורמה הזאת תכלול בסוף עמלת ייעוץ? ושאלה שלישית, אני חוזר לעושק העוש של אסה, בסוף בדברים שאתה מציג אתה מדבר על בנקאות פתוחה ושיפור התחרות בטווח הארוך, בסוף אבל בשאיפה הריבית תהיה במגמת ירידה, האירוע הנוכחי של ריבית קבועה יהיה בנקודה מסוימת מאחורינו. אז השאלה האם יש צעדים מתוכננים שיביאו לשינוי בחודשים הקרובים שיהיו רלוונטיים לציבור היום? תודה שקד, שלושת השאלות. שאלה ראשונה בנושא רשות התחרות, הכרזה על בנקים כקבוצת ריכוז. שאלה שנייה על עמלות ניירות ערך, השינוי בתהליך הזה, רפורמה אפשר להגיד, והאם יכלול עמלת ייעוץ, כן או לא. שאלה שלישית לגבי שוב הפקדונות, ההבדל בין שינוי תשתיתי לטווח ארוך לבין הרצון לראות פתרונות בטווח קצר, והרקע שוב עם הקשר לדיבית. בבקשה. אוקיי. אז לעניין רשות התחרות, אז אנחנו בקשר עם רשות התחרות, אנחנו יושבים איתם כמה וכמה פעמים, גם על הצעד הזה שהם מתכוונים לעשות, וגם ביחס לצעדים האחרים שאנחנו כבר מובילים בתוך, מכוח הסמכות שלנו. ובאמת השיח הוא עד כמה הצעדים שהם הציעו או שהם שמו שם בטיוטות שהם מתכוונים לעשות, אגב הכרזה כקבוצות ריכוז, עד כמה הצעדים האלה הם באמת מוסיפים על הצעדים שאנחנו כבר עשינו. התחושה שלנו שחלק גדול מהצעדים כבר אנחנו עשינו, ואנחנו גם פתוחים איתם לקיים שיח על צעדים נוספים או דברים אחרים שהם רוצים לעשות. אז יש פה את האיזון הזה של עד כמה, ככל שהצעדים שהם ייתנו, יהיה להם ערך נוסף על מה שעשינו, יכול להיות שיש לזה מקום. ככל שאנחנו נראה שזה די סגור בעולם שלנו, אז זה מעלה שאלות שאנחנו יושבים ודנים איתם בשלב הזה עם רשות התחרות. אנחנו כן נוציא עמדה מסודרת גם לרשות התחרות, וגם אני מניח אולי שנפרסם אותה. זה הלוחות זמנים הם קרובים, הם גם הרשות התחרות, השימועים שלה הם צריכים להתקיים בקרוב, אז כל הדברים האלה מתחברים ביחד. זה לשאלה הראשונה. השאלה השנייה הייתה על כן, עמלת ניירות ערך. אנחנו פרסמנו טיוטה של הצעה לאיך אנחנו חושבים שצריכה להיות עמלת ניירות ערך, ושם גם הכנסנו מרכיב של ייעוץ. וזה נבע מזה בעצם שכשהסתכלנו באמת על העמלה שמשולמת בניירות ערך, אז וניסינו להבין למה במערכת הבנקאית היא יותר גבוהה מהחוץ בנקאי, אז מהברוקרים לדוגמה, אז אמרו יש במערכת הבנקאית יש ייעוץ, מה שאין אצל החוץ בנקאי, ואמרנו אולי נכון יהיה להפריד את הדברים האלה. קיבלנו, למרות שזאת הייתה טיוטה שהיא עדיין הייתה בשלבים ראשוניים של דיון,
היא כמובן הודלפה, וקיבלנו המון הערות כבר גם מגופים בציבור וגם מרגולטורים אחרים שביקשו מאיתנו לחכות ולקיים דיון רחב יותר. אנחנו יושבים עם הרגולטורים הפיננסיים האחרים בשביל לבוא עם איזה הצעה שהיא תהיה גם מקובלת, גם אולי סוגרת את זה קצת בצורה יותר טובה, וגם עם ערך מוסף שיתנו לנו גם רגולטורים פיננסיים אחרים. זה בשלבים, אני מקווה שזה יצא בקרוב, הטיוטה נוספת להערות הציבור בצורה מסודרת תצא בקרוב. והנושא השלישי זה היה... אם יש עוד משהו להוסיף מעבר למה שענית לעשות. אני חושב שבעולם הזה של הפקדונות, אז הצעד הקרוב שאנחנו מובילים זה באמת כל הפרסום הזה של ציטוטים, שהוא ייכנס בתחילת שנה הבאה והוא כן יעשה שינוי מסוים, אני מאמין. יש עוד כל מיני הצעות חקיקה שחלק מחברי הכנסת באים ואנחנו בשיח איתם גם על זה. יכול להיות שחלק מהם ייתנו מענה בטווח היותר קצר, עד שהתהליכים התחרותיים היותר תשתיתיים יבשילו. תודה. נעבור ליעל אלון. שאלה, בבקשה. שתי שאלות. שתי שאלות. אחת, הנושא של סכמי אשראי בתחום הנדל"ן. ענף הנדל"ן זה לא סוד. נמצא במשבר לא פשוט, מצור בעובדים, קבלנים מזהירים מפני קריסה. איך אתה מרגיש בנוח, איך אתם מרגישים בנוח עם האשראי שהבנקים נתנו עד כה לקבלנים, והאם אתם מתכוונים אולי להגביל את זה באיזשהו בתקופה הקרובה הזאת של הראשונה? דיברת על איומי סייבר כדבר שמטריד מאוד את מערכת הבנקות, ואגב כל שנה, אבל מאז חרבות ברזל יש עלייה מאוד משמעותית, אנחנו מדווחים גם באופן רשמי, במתקפות סייבר בארץ, במיוחד גם על גופים כמו הבנקים. האם נתקלתם באירועים שממש שיבשו עבודה של בנקים? האם המערכת הבנקית מספיק מוגנת לפני המתקפות הללו? תודה, יעל, על השאלות. שתי שאלות. אחד, סיכוני נדל"ן וכל מה שמתקשר לפרקטיקת מתן ההלוואות והאשראי של המערכת הבנקאית, ובפרט לקבלנים. שאלה שנייה, זה על סיכוני סייבר. תמיד היה גבוה. עכשיו, האם וכיצד מתבטאת ההתגברות על רקע מלחמת חרבות ברזל? בבקשה. כן, אז אנחנו כן רואים עלייה בסיכון הנדל"ן. זה נובע מזה בעצם שחלק גדול גם מהענף, כמו שאמרת, הוא לא מתפקד, גם בגלל שאין מספיק עובדים, גם בגלל כל מיני התייקרות אולי של חומרי הגלם וסיבות אחרות. ולכן גם וכשמסתכל גם כן בעולם הפיננסי, אז הראיתי את זה באמת שההפרשות לנדל"ן עלו יותר מהדברים האחרים. אז בהיבט הזה הבנקים כן שמים את הכסף בצד בשביל להתמודד עם סיכונים שאולי יהיו בעתיד בענף הזה. כשאתה מסתכל ברמה הפרטנית, אתה עוד לא רואה את ההתממשות של הסיכונים. הבנקים כן שמו כסף בצד, זה כן מה שנקרא הפרשה קבוצתית, שאתה בא ועושה את זה על סמך הערכה. ככל שאתה יורד ואתה מנסה להבין האם היה פה משהו פרטני, אתה עדיין לא רואה את ההתממשות של הסיכון, אבל זה נושא שמטריד, ולכן אנחנו עוקבים אחריו מקרוב. לעניין של הסייבר, אז כמו שאמרת גם כן, יעל, באמת הייתה, מאז המלחמה יש עלייה בתקיפות הסייבר, גם בתקיפות הסייבר על המערכת הבנקאית, ועדיין זה לא משהו שהמערכת הבנקאית לא יכולה להתמודד איתו. כל הדברים שהיו, המערכת הבנקאית התמודדה בהצלחה. המערכת הבנקאית משקיעה הרבה כסף בהתמודדות עם סיכוני הסייבר. מעבר לזה, אנחנו כפיקוח על הבנקים, ביחד עם מערך הסייבר ועם גורמים ממשלתיים אחרים, כל הזמן בודקים איך אנחנו יכולים לשפר גם את המעטפת המדינתית שהמדינה נותנת בהקשרים האלו. אז זה נושאים שהם כל הזמן מטופלים, גם בשיפור על ידי המערכת הבנקאית עצמה, וגם שלנו עם הגופים הממשלתיים, בשביל לוודא שהסיכון מנוהל. רגע, בכמה עלו התקפות הסייבר, ועל איזה תקופה, וממתי? שואל כשאלת המשך, האם אפשר לתת איזשהו מספר או הכוונה לגבי ההתגברות? כן, אני לא זוכר בדיוק את האחוזים, אבל זה עלה במידה ניכרת. זה, לא יודע, לא זוכר אם זה הוכפל, אבל זה עלה באחוזים גבוהים. אבל גם כן, לא משהו שהוא, לא, לא, לא,
לא ראינו איזה סוג חדש של התקפות. אותן התקפות, יותר התקפות דידוס, יותר התקפות אולי של ניסיונות הונאה, אבל לא משהו מעבר לזה. תודה, נעבור לרועי ויינברגר, גלובס. שאלות מרועי ויינברגר. אולי הוא אחד-אחד, שאלה, שאלה. נמצא, בבקשה. שאלת המשך על סיכון הנדלן. מתגלגל הסיכון מהבנק לקבלנים. עיין ערך מבצעי 20-80, 10-90, 5-95 וכו'. בבקשה, בקצרה. אוקיי, אז קודם כל אנחנו רואים את התופעה הזאת ועוקבים אחריה. יש שני סוגים של מבצעים. יש סוגים שבהם ה-20-80 זה בא באמצעות איזה משכנתה שהלקוח מקבל והקבלן משלם לו את הריבית, ויש מבצעים שבעצם הקבלן אומר אני אקבל את ה... תביאו לי את הכסף רק בהמשך. כאשר הלקוח אומר, כאשר הקבלן אומר אני אקבל את הכסף בהמשך, אז זה פחות, אנחנו פחות רואים את המבצעים האלה. ככל שזה נוגע למשכנתאות שהלקוח לוקח, אז אנחנו כן רואים, אנחנו עוקבים אחרי המספרים. כן ראינו איזה עלייה מסוימת בהלוואות בלון מהסוג הזה, היא לא הייתה עלייה משמעותית. בסופו של דבר מה שמעניין אותנו גם בהיבטים האלה של הלקוח, זה אם הלקוח לוקח משכנתה, אז כשהוא בא ואת המשכנתת בלון הזאת שהוא לוקח, ואחרי זה הוא יצטרך להחזיר אותה במשכנתה רגילה, אז בעצם שהוא עומד בכל התנאי חיתום שאנחנו מגדירים, וזה מה שבדקנו גם מול הבנקים וראינו שהם עומדים. אנחנו עוקבים אחרי זה, בינתיים אנחנו לא רואים בזה איזה תופעה שיצאה משליטה, למרות העלייה בהלוואות הבלון. זה לשאלה הראשונה. שאלה שנייה, עודפי ההון במערכת הבנקאית, יודעי חן, על כך שזה עלול לגרום לבנקים להעמיד אשראים מסוכנים יותר, התייחסות. זה, קודם כל זה שיקול שאנחנו מסתכלים עליו גם כן כשאנחנו מחליטים על, כשאנחנו מסתכלים על תכנוני ההון ומה שהבנקים בעצם מתכננים. אנחנו שומעים את הטיעונים האלה גם כן, גם מהמערכת הבנקאית. אנחנו עוקבים גם אחרי הדברים האלו וגם על החיתום של הבנקים ואיך הם מעמידים אשראי, ואם יש בנק שעושה שטויות אז הוא ישמע מאיתנו די מהר. שאלה נוספת על האוברדרפט. רועי בא ומכוון את עינינו לא רק ליתרות בעו"ש והפקדונות וכולי, אלא לצד השני, לאוכלוסייה שיותר מתקשה. האם מתכוונים לעשות דברים שמה, או אם תוכל להגיד לציבור בבית ולמשל לרואי מה כן כבר קיים, מה כדאי לעשות וכו'. אז קודם כל זה, גם בעולם הזה, גם בעולם של האוברדרפט, חשוב לראות מה הריביות שמשלמים עליהם בכל אחד, מה הריביות שכל אחד מהבנקים גובה ומה האלטרנטיבות שקיימות ללקוחות בעצם להוריד את הריביות בעצמם. אתה צודק שהאוברדרפט הוא יחסית אשראי בריבית גבוהה, אבל
ללקוחות כמובן יש גם אלטרנטיבות. אחד האלטרנטיבות שאנחנו הוצאנו באגב המלחמה, זה היה אפשרות להגדיל את ההלוואה לכל מטרה, שהיא הלוואה בגיבוי של דירת מגורים, ושם הריביות הן יותר נמוכות מהריביות על העוש, ואפשר בעצם להמיר הלוואות בהלוואות זולות יותר. אז הלקוחות כן צריכים להיות ערים לאפשרויות שלהם, לריביות שהם משלמים. מה שאנחנו באמת עושים זה לשקף את זה ללקוחות. גם הבנקים בעצמם צריכים לפתוח את העיניים ללקוחות לכל האפשרויות שקיימות להם בהקשר הזה. תודה רבה. ושאלה אחרונה זה לגבי מנכ״ל פועלים שהודיע על עזיבתו, ובעצם ברקע של תחלופת מנכ״לים בבנקים נוספים, האם זה בעקבות מגבלת השכר, האם עלול להביא לאיזשהו קושי בניהול של המערכת הבנקאית עצמה? אני חושב שסך הכל המערכת הבנקאית יש בה אנשים טובים, גם המנכ״ל של בנק הפועלים אותו הזכרת, הוא סך הכל מסיים קדנציה של 5 שנים, שזה קדנציה, בעידן שלנו זה קדנציות יחסית ראויות, פעם אנשים היו נשארים 10 ו-20 שנה בתפקידים, היום 5 שנים זה נראה סביר. האם השכר הוא משפיע? בסופו של דבר, יש פה שאלה של סקטוריאליות. כל פעם שעושים משהו סקטוריאלי, יש בו עיוותים, הוא יוצר עיוותים. אז גם בהקשר הזה, יכול להיות שיש פה איזה עיוות מסוים שנוצר, אבל אנחנו רואים עדיין שיש הרבה מתמודדים, גם לתפקיד... גם לתפקידים שהתפנו בעתיד יבואו, וגם אנשים טובים. תודה. נעבור לדנה הרקצי, ערוץ 11 כאן. בבקשה, דנה. טוב, בסקר השביעות רצון שהצגתם עכשיו, אז הציבור הישראלי לא מרוצה מהשירות ומהריבית הנמוכה לעובר ושב, וזה גם משהו שידענו אותו במשך שנים, זאת אומרת שלא הרבה השתנה. אנחנו גם רואים שהכסף ששוחק בעובר ושב של הישראלים עדיין עצום, 0.5 מיליארד. שקלים, אני חושבת שזה פשוט מספר מאוד דומה למה שפרסמנו בשנה שעברה, זאת אומרת, לא היה באמת שינוי משמעותי. הפער על הריבית בין העסקים והריבית שנותנים לציבור הישראלי גבוה, ונראה גם שהנו-נו-נו שנגיד בנק ישראל עשה למנכ"לי הבנקים עד לא מזמן, לא באמת שינה משהו, כלומר, בנק דיסקונט למשל לא הציג מתווה מסודר לציבור, מעבר לריבית שהוא נותן על הפייבוקס, שלא כולם יש להם פייבוקס. אז מצד אחד אתם לא אוהבים את ההתערבות של ועדת כספים, אבל מצד שני רק התערבות אולי פוליטית, כן לחייב את הבנקים לעשות משהו, אולי כן תשנה דברים. אז זאת שאלה אחת. ודבר שני, לא הגיע הזמן לדרוש ריבית על העוש ברמה רוחבית ואחידה לכל הבנקים? תודה, דנה. שתי שאלות. דנה לוקחת אותנו לסקר שביעות הרצון שמפורסם, מזמין את הציבור לבוא ולעיין בו, לדבר על שירות שהציבור לא תמיד מרוצה ממנו, על ריבית, למשל, על יתרות עו"ש ברמה נמוכה, ובעצם מכוונת את זה שיש סוג של סטגנציה במעבר מפקדונות לעו"ש, מזכירה את ה-no-no-no, so-called, שהנגיד והמפקח, זימנו לפגישה שהייתה כאן בבניין הזה ביוני 23, אם אני זוכר, ומדברת פרטנית על בנק דיסקונט, שבחר למשל לא לעשות צעד כזה למעט פייבוקס. אז מה נכון לעשות לדבריך, והאם לא רק התערבות פוליטית יכולה לפתור דברים כאלה? הדבר השני שמתקשר לאותו נושא, זו שאלה פרטנית, האם הגיע הזמן לדרוש שאלה ריבית רוחבית על כל יתרות העו"ש במערכת. תודה, דנה. אני חושב שדיברנו על זה, אבל בסופו של דבר, מה שיביא לשיפור בכל הדברים האלה שאת תיארת, זה להגביר את התחרות. ולהגביר את התחרות זה דרך הצעדים התשתיתיים שאנחנו מובילים. עכשיו, כל העולם הזה של לנסות להזיז משהו, או
בצעדים שהם צעדי פלסטר כאלו, זה עוזר, עוזר במידה מסוימת. כן ראינו לדוגמה שהכסף בעוש היה 57% והיום הוא 32%. זאת אומרת, כן הייתה ירידה, כן הצעדים שהנגיד הביא פה את הבנקים, כן הביאו לשינוי. זה איפשהו נעצר, כי הדברים, כשאתה עושה צעדים כאלה, אחרי תקופה זה נעצר, אבל, ולכן מה שכן יביא לשיפור זה הצעדים התשתיתיים. עכשיו, אחד הצעדים, לדוגמה, את אומרת, אולי לקבוע ריבית מינימלית על העוש, זה צעד שאנחנו בבנק ישראל התנגדנו לו, בהיבט הזה שאנחנו לא חושבים שהתערבות בתמחור היא לא נכונה. היא לא נכונה כי היא יוצרת עיוותים גם בשוק, היא פוגעת בסופו של דבר גם בתחרות. תארי לך עכשיו את קובעת איזה מחיר מסוים על העוש, ומהצד השני אנחנו מאוד רוצים לעודד כניסה של גופים חדשים שיתחרו, ואז הגופים האלה כאילו אומרים, יש מחיר קבוע, אף אחד לא מתאמץ לשנות משהו, כי המחיר הוא ידוע, כולם ישלמו בדיוק את אותו דבר, אף אחד לא ינסה לחדש, להתייעל, כי הכל יהיה אותו מחיר קבוע, ולכן, וגם הגופים החדשים האלו יגידו, האם במחיר הזה כן כדאי לי להיכנס, לא כדאי לי להיכנס, זה שוק לא תחרותי, אולי בשוק לא תחרותי עדיף לי לא להיכנס, או שאני לא יכול לתרום לתחרות, אז כל הצעדים האלה של התערבות במחיר, אנחנו לא אוהבים אותם וחושבים שהם בסופו של דבר הם יכולים להפריע, וכן צריך לנסות לעודד את זה. בסופו של דבר גם כן בעולם הזה של לקבוע מחירים, הרי המערכת הבנקאית, אנחנו רואים את זה, הם עובדים על מרווחים. אז יש מרווח או פער ריביות, שכמו שהזכרתי הוא כן ירד בחצי שנה או בשנה האחרונה הוא יורד. וכשאתה קובע ריבית על העוש, אז מה יקרה לריביות על האשראי? זה חוזר לשאלה של רועי, הם פשוט יעלו. וגם פה זה כל דבר שאתה נוגע במקום מסוים ואתה לא משאיר לכוחות השוק בעצם לקבוע את זה, אתה יכול לעזור במקום מסוים ולפגוע במקומות אחרים. תודה דנה. נעבור למשה מימון, פנדר, בבקשה. אני ממשיך קצת את הקו הזה של תחרות. עד כמה הפיקוח שאולי למשל יש מקום לעודד סגמנטים נוספים או פעילות נוספת מעבר למערכת הבנקאית, למשל עידוד של אשראי חוץ בנקאי וסגמנטים נוספים של האוכלוסייה, למשל תחרות לפיקדונות דרך הקרנות הכספיות, היום יש 120 מיליארד שקלים בקרנות הכספיות לעומת 0.5 טריליון שקלים בעו"ש. עד כמה הפיקוח מסביר שלמשל קרנות כספיות יכול להוות תחליף לכסף בעו"ש או לפיקדונות, כמה יש רצון לעודד את זה, למשל לוותר על חובת הייעוץ בקרנות כספיות. הזכרת כאן את ערוצי הדיגיטל, אבל אנחנו רואים שגם הלקוחות וגם המערכת לקח לה הרבה מאוד זמן להטמיע שינויים דיגיטליים ופיתוחים טכנולוגיים, גם הציבור עצמו. אז אחד, איזה מהלכים אפשר לעשות כדי להאיץ את התהליכים האלה ואיך מבדים שיש אוכלוסייה של נשארות מאחור? שאלה אחרונה ברשותך, התקבל החוק לתשלום מיוחד של הבנק. אני זוכר שהפיקוח, עד כמה שאני זוכר, נגד לחוק הזה. מה דעתו של הפיקוח היום לנוכח המצואה על ההון, הרפיות של המערכת הבנקאית, התמסורת הלא גבוהה? אמנם אנחנו יותר גבוהים מארצות הברית, אבל שם השיעור החדירה של קרנות כספיות הרבה יותר גבוה. אז איך הפיקוח על הבנק רואה את החוק הזה בהיבט של המקרה של חברה? תודה משה, שלוש שאלות בעצם, שאלה ראשונה ממשיכה את שאלות התחרות ובעצם איך הפיקוח רואה והאם בכלל רוצה גם לקדם מהלכים כאלה לעידוד תחרות של חוץ בנקאים, אפרופו צעד הראשונות המדורגים וכו', והאם הקרנות הכספיות יכולות להיות תחליף טוב יותר לנושא הפקדונות, למשל דרך ביטול חובת אילוץ בקרנות כספיות. שאלה שנייה זה כל עולם הדיגיטל, ובעצם איך מבטיחים הטמעה מיטבית וביטוחים יותר מהירים, כשמנגד לא שוכחים את מי שצריך לא לשכוח, כמו מבוגרים יותר וכו', ואוכלוסיות נוספות. הדבר השלישי, לסיום, זה המיסוי המיוחד על הבנקים שהפך להיות היטל. איך אתה רואה את זה במבט קדימה ועל רקע התוצאות הכספיות שלפחות ראינו אתמול? תודה. תודה. אז קודם כל, השאלה הראשונה, אנחנו,
כמו שראיתם פה אולי בעד תחרות, ואנחנו כן עושים הרבה צעדים בשביל לקדם את התחרות גם בבנקים עצמם. נגעת ספציפית גם לעולם הזה של הקרנות הכספיות. אז קרן כספית, יש כבר הצעת חוק שעברה קריאה ראשונה שבעצם מבטלת את חובת הייעוץ על קרנות כספיות וכן מציגה אותם יותר או בונה מוצר שהוא אולי יותר דומה לפקדונות. מה שצריך להבין פה בסופו של דבר, המוצרים האלה קיימים, אנחנו בעד שהם יתחרו במוצרים הבנקאיים. יש הבדל בין פקדונות לקרנות כספיות, עדיין יש הבדל ברמת הסיכון וברמה של ההבטחת התשואה הספציפית, אבל זה בהחלט מוצרים שהם פתוחים בפני הלקוח. דיברת על זה שהיום יש 120 מיליארד שקל בקרנות כספיות. אם אתה מסתכל לפני עליית הריבית, זה סכום שעמד בערך על 10 מיליארד שקלים. אז רואים שם גם את השינוי המשמעותי שעשה, והציבור מכיר את הניירות האלו, וזה משהו שאנחנו כן רוצים שהציבור בסופו של דבר יבחר איפה לשים את הכסף שלו בהקשר הזה. השאלה השנייה נגעה לדיגיטציה של המערכת. אז אנחנו סך הכל חושבים שהמערכת צריכה להמשיך ולעשות את הטרנספורמציה הדיגיטלית, וזה משהו שאנחנו עוקבים אחריו ובודקים איך המערכת בעצם נותנת יותר ויותר שירותים בדיגיטל. אנחנו רוצים להגיע באמת למצב שלקוח שרוצה לא יצטרך בכלל להגיע לסניף. אין צורך להגיע בסניף. יש לנו כבר דרך אגב שני בנק דיגיטלי, אחד שכבר מתחיל לעבוד ואין לו סניפים, ויש בנק דיגיטלי נוסף שגם כן ייתן את השירותים שלו עוד מעט, ואלה בנקים שאין בהם סניפים. אנחנו רוצים גם להגיע גם במערכת הבנקאות שלנו, שלא יגידו ללקוח, בשביל לעשות את הפעולה אתה צריך להגיע לסניף. זה משהו שאנחנו מכוונים ועובדים מול המערכת הבנקאית שזה יקרה. בצד השני, כמו שאמרת, יש אוכלוסיות שרוצות להגיע לסניף. זה, ולא יודעות, וקשה להם עם העולם הדיגיטלי הזה. ההוראות שלנו מחייבות גם התייחסות ספציפית גם לאוכלוסיות האלו, דורשות מהבנקים לנהל את המעבר הזה בין העולם הפיזי לעולם הדיגיטלי, ויש גם הנחיות בהקשר הזה. אני יכול להגיד, לדוגמה, אחת ההוראות שלנו נגע לזה שהייתה תקופה אחרי הקורונה שאם לא קבעת התור בסניף, לא יכלת להיכנס. וקיבלנו המון תלונות מהציבור על הדברים האלו, שאנשים הגיעו ולא יכלו להיכנס. ובסופו של דבר קבענו בהוראה שחייב לתת ללקוח להיכנס לסניף, גם אם הוא לא קבע תור. וגם היו עיצומים כספיים שהטלנו בנושא, למי שלא עמד בהוראה הזאת. אז זה לנקודה הזאת. והשלישי היה... שאלה השלישית לסיום על ההיטל המיוחד. כן. אנחנו בעיקרון לא, עוד פעם, לא היה לנו איזה משהו מהותי נגד מס על רווחי יתר, שזה מה שבהתחלה היה כוונה אולי של הממשלה להוציא. מה שכן אמרנו זה שעוד פעם, אנחנו לא אוהבים את זה, את הצעדים הסקטוריאליים, ואולי אני אחיב פה כשאני מדבר על צעדים סקטוריאליים, וגם אולי הזכרנו את זה גם מקודם, אגב השכר לבנקאים. בסופו של דבר, הצעדים סקטוריאליים, הם יוצרים עיוותים. עכשיו תחשוב על זה שעוד פעם, זה מתחבר לשאלה הזאת של לעודד כניסה של גופים נוספים למערכת הבנקאית. אוקיי, אז אתה רוצה להיכנס, אבל רגע, אתה לא יכול לעשות עיסוקים מסוימים, יש עליך מס מיוחד, יש כאילו הצעדים, זה יוצר איזה עיוות שאחרי זה צריך להתמודד איתו ופוגע אולי במקומות אחרים, ואולי בסופו של דבר שכרנו יוצא בהפסדנו. כן, לא, כי הוא בא ואמר משהו שהוא לשנתיים וזה, אבל אתה יודע, אתה בא, אומרים, אם היום מטילים את זה, אז עוד שנה, עוד שנתיים, מי יבטיח שלא ישימו משהו אחר. אז כל הצעדים האלה, ברגע שהם סקטוריאליים, יש איתם בעייתיות. לכן, כשאתה בא ואתה אומר, אני רוצה מס רווחי יתר, תעשה משהו שהוא יותר רוחבי, יותר נכון, יותר בתפיסה גם של מדיניות המיסוי, מה צריך לעשות. אנחנו לא, אין לנו התנגדות מהותית לדבר כזה. היילי רגולט, ולכן היכולת של שחקן חדש להיכנס ולייצר תחרות שהיא תעשה במערכת היא הרבה יותר נמוכה. ולכן אנחנו רואים את הרפית של רגולטור, בין אם זה בשכר הבנקאי, בין אם זה ברווחי יתר ובין אם זה במקומות אחרים, בגלל שהמגרש עצמו
הוא לא פתוח. אם אני רוצה לפתוח מסעדה, אני יכול לפתוח מסעדה ולהתחרות בארומה או בגולדברג. אני... זה לא המצב ב... אני רק אחדד, לפני שנינלתם מסיבת עיתונאים, שאלת המשך של משה לגבי ההבחנה במיסוי, על רקע כך שהמערכת הבנקאית היא מאוד מאוד מאוסדרת, מפוקחת, לעומת שוק פרטי, ואיך זה מתבטא בהתנגדות או בתפיסה לגבי מיסוי. זה באמת השיקולים שאומרים אלה שתומכים בצעדים כאלו. אני אומר, מהצד השני צריך לראות מה העלות של הצעדים האלו. בסופו של דבר צריך למצוא את האיזון הנכון בין הדברים האלו. אני רוצה להגיד פה תודה רבה לכל מי שכיבד אותנו בנוכחותו והגיע. תודה למי שמנגיש את זה מכם העיתונאים לציבור, מעריכים את זה מאוד. אני רוצה להזכיר בהמשך לשאלות של רועי ושל אחרים, אפרופו שקיפות ודברים שהפיקוח קידם בשנים האחרונות, יש באתר הבן משהו שנקרא קו המשווה, אני מזמין גם אתכם הקהל בבית, תיכנסו, תשבו, יש גם ריביות על אוברדרפט, לא רק על הפקדונות, יש פריסה של סניפים, אתם העיתונאים יודעים למצוא, להנגיש את זה לציבור, אנחנו באותה סירה בהקשר של השקיפות, יש גם כלים ללקוח לבוא ולנצל אותם, לבדוק בבנקים אחרים, לבדוק במערכות אחרות, הדברים קיימים ורק מחכים שיבדקו אותם. בכל אופן, תודה רבה לכל מי שהגיע, תודה. תודה, תודה לכולכם. תודה רבה.